לא קרה כלום, באמת, שום דבר לא קרה. אז מה אם היד שלך קצת נשברה? לא, לא, את מגזימה, זה לא כזה כואב. אז מה אם הרגע שברו לך את הלב? הכל טוב, אל תדאג. תנסה, תאמין, תחייך, יהיה טוב. גם אם לעולם לא תשלים את החוב. גם אם תמצא את עצמך גר ברחוב, כשאין לך לאן ללכת, והחיים נראים כמו עץ אחרי השלכת. גם אם אתה בדיכאון, לא מצליח למצוא כוחות לקום מהספה בסלון, מוצף בגלים של בושה וקלון, ונדמה שסגרו לך כל דלת, כל חלון, חוץ מהחלון בקומה ה-20, שבא לך לקפוץ ממנו ולסיים את החיים, ההורים האלה, אבל היי, תהיה אופטימי, הכל לטובה, כי באמת, באמת, שאין כמו הכחשה. אבל מה לעשות שאני סוג של איש, אולי תאמרו נדיר, כנראה קצת רגיש, אולי מעט יותר מדי גמיש, שעכשיו כבר שנים בעסק ביש, כי אתם מבינים, אני מעולם לא למדתי להכחיש. ואתם אומרים, תראו את הצד המלא של הכוס, את חצי הכוס המלאה, ואני אומר, למה לא לראות את כל הכוס? איזה שוס? לא, לא, תסתכל על הדברים הטובים, על חצי הכוס המלאה, אתם אומרים, זה מה שאותך באמת ירים. והלוואי. הלוואי הייתי יודע לאכול, להתפלל, לאהוב, ולחשוב ולדעת שבסוף יהיה טוב, והכל לטובה, וטוב, טוב, טוב לי על הלב, ודבש, ותותים. אך הייתי חי לי באיזה סרטון השראה, קם בחמש בבוקר אחרי לילה של שינה בריאה, אוכל דברים מזינים, יוצא לריצה בהרים, מנצל עד תום כל רגע ורגע עם שיר מרגש ואנרגטי ברקע, מחייך מבוקר ועד ליל, עושה ים של כיף, וואי, כמה שכל זה מעייף. אני לא מבין אתכם, באמת, איך אתם מצליחים? כנראה אתם באמת חזקים. תהיה חזק, גם את זה כולם תמיד אומרים. חוץ מאחד שהבין אותי באמת, אתם מבינים, הוא ראה גם את החי וגם את המת. הוא ידע שבלי להתייחס למה שמתחת, כל ההשראות שלכם לא שוות לתחת, שביסוד הכאב שוכנת הזדמנות, לתקומה, לתקווה, לחיות, למהות. ישבנו בחוץ עם סיגריה על דרגש, והוא אמר לי, רן, תהיה חלש.